שלום, תראו מה יצא. במבה, מהדורת חורף מפנקת במילוי קרם בטעם קפוצ'ינו. תראו איזה מגניב זה, והאריזה ממש יפה. מי שרוצה לקרוא כאן. טוב, בוא נפתח ונראה איך זה. יש ריח ממש חזק של קפה, מזכיר את הבמבה אייס קפה שיצא. שהיה צריך לשים אותה במקרר וזה היה יותר טעים. אז עכשיו יש לנו את זה, בואו נשים. אוקיי. יצא מהדורת חורף גם של במבה לבבות עם נגיעות שוקולד. אני אשים לכם קישור לסרטון הזה. ובואו ניתן את במבה קפוצ'ינו שיש לנו כאן. אוקיי. יש כאן ריח ממש חזק של קפה. טוב, בואו ניטעם. טעמתי, מי שאוהב לשתות קפה יאהב את הבמבה הזו. ממש מרגישים טעם של קפה ויש ריח של קפה, כאילו הכינו פה קפה. באמת, מי שאוהב קפה יאהב את זה. טוב, אז זה הכל, מקווה שנהנתם, תרשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!